Yes, of course. I have... maybe a part of the looting. Yeah. I'm actually, I was one of the looters. After 1946, when the King David Hotel was blown up by Jewish terrorists, our area was targeted. Askatamon, Talbiya, all the Baqa, all these areas in the West became increasingly threatened. The thing I really picked up and that affected me was that my parents became more and more troubled and more frightened. And as we came into early 1948, that feeling of danger in the air, of fear, intensified. המסמך הראשון שמצאתי היה איזשהו מכתב מאוד קצר מיוני 48, שבו אחד הספרנים כותב למנהל הספרייה על מצב הספרייה במהלך המלחמה, והמשפט האחרון באותו מסמך היה, באיסוף הספרים אצלנו הגענו אתמול לשכונת מוסררה. בתוך שבועיים או שלושה מצאתי דוקומנטים נוספים בעניין הזה, ואני זוכר שהרגע שבו הבנתי שיש כאן משהו שהוא בעל משמעות, זו הייתה כשנתקלתי במקרה במאמר של תום סגב, ושם הוא מצטט שר בממשלה שמדבר על הביזה הכללית, ותוך כך מזכיר את העובדה שהאוניברסיטה ארגנה ועדה מטעמה שהולכת בעקבות אנשי הצבא ואוספת ספרים מהבתים הנטושים בירושלים. We left our houses, we left everything. Most of the furniture was stolen. Most of the books, private books of our, I'm talking about my, were stolen. But this is not nothing compared with the treasures of literature which was stolen from the house of my uncle, Isaav Netzashibi, which was unique. It was known for its wealth. In the rare copies of manuscripts of the Quran or of the Hadith, what happens with his books? What happens with his private library? Where is it? Who took it? התחלתי לעבוד גם על הספרים שנאספו מתוך השלל של מלחמת השחרור, מה שנקרא ספרים פרטיים של בעלי ספריות פרטיות. אהבתי את העבודה בספרייה הלאומית, אני הייתי מקטלג לשפה הערבית של כל הספרים החדשים, ממיינים אותם לפי המקצוע, לפי שם מחבר וכולי, ועושים להם כרטיס. לא,
לאוסף של הספרים שנלקחו כשלל במלחמת השחרור היה מחסן בפני עצמו, שמשם היינו מביאים את הספרים ועובדים עליהם. זה ספרים בערבית, ספרים של פרשנות, של ספרות ערבית, של פרשנות דתית, ספרי דת, ספרים על, על מותנבי, על משוררים דגולים וגדולים בהיסטוריה הערבית. ספרים חשובים למעשה. From the moment a house was taken, there were two kinds of looting, if you want. There was the partisan looting, the individual looting, where people from different units took whatever they wanted, either to their homes, and maybe if you were a university professor, you took books to the library. And a few hours later would appear the collective looters, the official looters. $70,000 to $75,000 of the Palestinians were quite rich in terms of what they had, money-wise, assets-wise. Nothing is left. Nothing is left. I mean, the Israelis really took everyone. They may not have expelled everyone, but they definitely made sure that they take every penny that the Palestinians have, every piece of furniture. תוך כדי המלחמה הסתבר תחילה לחיילים ובהמשך לאנשי הספרייה הלאומית שבבתים הנטושים במערב ירושלים נותרו לא רק כלי בית וכלי נגינה ופסנתרים ונרגילות וריהוט ושטיחים וכן הלאה, אלא גם ספרים. מסמך שנכתב על ידי שלמה שונמי, אותו איש היה מופקד על איסוף הספרים, בו הוא מתאר את השתלשלות האירועים וכותב שהחיילים היו הראשונים שגילו את העניין הזה, והוא אומר, עד מהרה נוצרה רשת מודיעין ספונטנית שקישרה בין החיילים לבין אנשי הספרייה הלאומית, והוא ממשיך ואומר שבתוך כמה שבועות הידיעות על הספרים הנטושים או העזובים היו רבות כל כך, עד שאנחנו, אנשי הספרייה הלאומית, לא תמיד הספקנו להגיע בזמן לספרים ולאסוף את הספרים, ובסוף אותו משפט הוא אומר, ומי יודע כמה ספרים הלכו לאיבוד בדרך זו של החלפת בעלים באופן לא חוקי. It was 29th of October. A military officer came and he said he is the military governor in Esdun. When they came, they asked people to go out from their houses and gather in the market space there. And then they put women, children aside. All these people were driven out of the village. To Al-Majdal, Ashkelon, Ashkelon, or to Gaza? Ashkelon, first of all. And they put the young people in another place. We were taken to Sarafand. When I was a prisoner of war, I was with a group of prisoners called Group 37. My number was 6704. 6704. Yes. That was my number. We used to go to houses and get many things from the Arab houses.
We went to Ramle, we went to my village Isrud, and we went many places, some places which I don't know exactly. רמלה הייתה ריקה לגמרי ביום שאנחנו הגענו. גם המגדל הזה? לא, אני לא זוכר. עמדת הוא מהמאה ה-12. נדמה לי, כן. רמלה הייתה מוקפת גדרי תליל. זה הייתה עיר רפאים. איזה מין שקט נורא כזה, איזה משהו מפחיד כזה. אתה רואה עיר, רמלה זה עיר עתיקה, עיר שנמצאה בשמינית, השביעית, והיה בה עוד עדיין כל הבתי אבן האלה היפים, הריקה. ועל יד הגדר ראיתי מאות ערבים, נשים, ילדים, זקנים, לא זקנים, בלי נעליים, בלי כלום, זרקו הכל, אני כבר לא זוכר בדיוק מה. הם התחננו שיתנו להם לחזור. ועמדו שם חיילים שרק הגיעו באונייה, שעוד לא ידעו עברית. ואמרו לי, הם לא משלנו, הם לא מפה. אמרתי, אבל הם מפה, הם כבר לא מפה. We were taken to Ramle for many days, not for one day only, for many days, working from home to home, taking things from the houses and piling them while cars come, and we put this furniture in the car, you know. They were not taking care of how we put them. Because of this, I thought they are wanting to get rid of them, not to take them to another place. Some of these were the books. What they told you about the books? Take the books, put them alone in the pickup. Yeah. We went from house to house. We find in this house some tens, some other 100, some other 3, 2, we take the books and put them in the pile of the books. Then the pickup comes and take them. We don't know where, of course, at that time. בין אפריל 48 לסוף פברואר 49, השבט הספרים הלאומי אספו לפחות 30 אלף ספרים מבתים נטושים בשכונות הערביות של מערב ירושלים. הספרים האלה נאספו על ידי ספרני הספרייה הלאומית בשיתוף פעולה של רשויות האוניברסיטה ושל הצבא. הם מקוטלגים באמצעות האותיות AP, Abandoned Property, כלומר מקוטלגים כרכוש נטוש. גילית משהו חשוב? עדיין לא, אבל כל הספרים נמצאים פה. 6,000. 5,787 ספרים. עד היום, 60 שנה אחרי שהפרשייה ההיסטורית הזו הראה, על גבי הכריכה החיצונית של הספרים האלה, ישנו עדיין הכיתוב AP. לדעתי בצד ימין שלך זה לא ה-AP. זה כבר לא ה-AP, לא. רק המדף הזה, עד הקצה שלו, אלה עדיין ספרי AP. שאלה שנראית לי מעניינת היא מה המשמעות העובדה שהספרים האלה נשמרו, מה המשמעות העובדה שהם קיבלו את הסיגנטורה AP. מיד יצרו את הסיגנטורה הזאת AP, כלומר הספרים נועדו מלכתחילה להיות מוחזרים, הוחזקו כאיזה פיקדון
זמני, אפשר, תלמידי אוניברסיטה וחוקריה יכולים לעשות בהם שימוש, עד אשר הם יוחזרו. A piece of poetry, a painting, a rare copy of the Quran, written by hand, decorated by gold. How could you bring this back? Hello. 50 שנה אחרי הספרים לכאורה נמצאים עדיין במצב של אפוטרופסות, אף על פי שאיש לא מעלה בדעתו להחזיר אותם. שלום, שמי טליה סלומון, אני מנהלת הפקה בסרט תיעודי שעוסק באיסוף הספרים הפלסטינים ב-48 ואני מעוניינת לנסות לתאם רעיון עם הדוברות או עם הספרנים בעצמם. לא הבנתי למה, כאילו, רגע. את מכירה את הסיפור של הספרים, של האוסף של הספרים הפלסטינים שנאספו ב-48 על ידי הספרנים של הספרייה הלאומית? זה מוכר לך? אני שמעתי את זה. בוא נתחיל עם ההתחלה. כל מה שקשור לתקשורת, אני חושבת את זה, הכל עובר דרך המנכ"ל שלנו, אורן פאזל. אוקיי. ואז הוא מחמיד, למעשה, איך מתאר את זה. אז מה שקשור, דבר ראשון, נתחל לשלוח אימייל עם תיאור של הפרויקט שלכם. אלה שעולים, את יודעת, בעבודה שאת ניסה בעבר ומציגה אותכם. זה מה שבדרך כלל עוזר לכל השאר לקבל הרעיון. ואז למעשה הוא מכיר את הפרויקט שלכם ומחליט אם להשאיר אותו או לא. אוקיי. ברוב המקרים אין שום בעיה. כתבתי את הרומן שלי, ואז קראתי לפני זה את אמיל חביבי ולפניו את חסן כנפני. ואתה חושב שהרומנים בפלסטין נכתבו בשנות ה-60. אבל כשאתה מעמיק, אתה קורא שרומן נכתב ב-1920 על ידי ג'מיל בחירי, נגיד. ומישהו את נסר כתב עוד רומן ב-30 ומשהו. אז אתה פתאום מגלה, א', שאתה טיפש, לא מכיר את השורשים שלך, אין לך את העומק הזה התרבותי אחורה. ואתה יושב ומתחיל לנבור, ואתה קורא היסטוריה, ואתה קורא ספרים, ומגלה, לעזאזל, אנחנו רק ממשיכי דרך, אנחנו לא מצאנו כלום. לא תיאטרון, לא קולנוע, לא ספרות, הכל היה שם. ההיסטוריה המשפחתית שלי מתחילה פחות או יותר ב-48, ההיסטוריה הויזואלית של המשפחה שלי. הורים שלי שניהם ניצולי שואה, הם הגיעו בלי כלום. יש לי שתי תמונות של סבא וסבתא ובזה נגמר. אני זוכרת שהאלבומים שלנו מתחילים פחות או יותר כשהורים שלי הכירו והקימו משפחה. אין עבר, אין היסטוריה. ואני יודעת כמה כל השנים ברובד האישי הדבר הזה מאוד מאוד הציק לי.
אתה עושה השלכה כאן ברובד הרבה יותר גדול, הרבה יותר משמעותי, ברובד לאומי. אוצרות פלסטינים רבים נשדדו, נבזזו, נעלמו, הלכו לאיבוד במהלך המלחמה. יש המון המון חומרים פלסטינים בארכיונים בישראל. I lived in this house until the age of 8 when we had to leave. It would have been nice really for us to go into the house and show it on the inside, but the current Israeli owner, should I call him an owner, didn't give his permission. This tree. Same tree. Oh my God. Same lemon tree. My father was a book lover. He was a book collector. And he was very concerned with language. He was a linguist. My memory of him in that house in childhood was of a man sitting at his desk, two bookcases behind him at an angle. He had started to write an English-Arabic dictionary. Now, this might sound ordinary somehow today, but it was anything but ordinary at the time. You know, very few people were sitting writing dictionaries. Very few Arabs were doing it. Now, anybody who's tried to do anything like that will understand how much work went into that, how many books he had to have in order to compare meanings and so on. And he had got some way into that dictionary. God knows what it must have meant to him when, in 48, we left it. We left it. He left his books. He left the unfinished dictionary. As we left, of course, everything. Yerushalayim, Yafo, Haifa. לפני 48, אלה שלושת המרכזים התרבותיים הגדולים. בתי הדפוס, בתי ההוצאה לאור, בתיאטרון, בתי קולנוע. יפו, יפה, הייתה מרכז תרבותי חשוב מאוד מפני ששם הופיעו העיתונים העיקריים, הדפע, פלסטין, אל-ג'אמעה, כל... ושם היו גם מולים שהוציאו ספרים. חיפה הייתה עיר עם חנויות ספרים, עם מועדוני תרבות וספרות, עם תיאטרונים, היו להקות דרמטיות באים ממצרים להופיע בחיפה וממשיכים ללבנון. האליטה התרבותית, כלומר אלה שכתבו בעיתונים, אלה שחברו את הספרים, הוגי דעות, הם יצאו יחד עם כולם. ולכן מה שקרה אחרי 48, שהאוכלוסייה הערבית הפלסטינית שנשארה בישראל, היא נשארה כמו קבוצת יתומים, אני הייתי אומר. מה זה יתומים? כלומר, אין להם אבא ואמא. לא, אבא ואמא, לא רק הפוליטי לא קיים, אלא גם כן המנהיגות התרבותית שתוכל לעזור לקיום.
אני זוכר שבשנת 51 הקמנו איזה ועדה להוציא ירחון ספרותי בשם אל-ג'דיד. הפגישה הייתה בחיפה. ואלה שנשארו בתור סופרים או משורים היו פחות ממספר אצבעות הידיים. على عافية معلمي، كيف حالك؟ السلام عليكم، كيف الحال؟ كيف حالك خيي؟ بيبكي بيجي عليها يبكي لا مش عم نبكي، عم نحكي أشياء منيحة عربية إسرائيل، زي مساق مقوس بعيني، كي زي تومين بخيبو نتك مع مرخاب عربي، كي أتا عربي شل إسرائيل זה התפקיד ההיסטורי שלך, אתה תשחק במגרש הקטן הזה. אבל אני לא ערבי של ישראל, אני ערבי של הערבים. עד היום, 2011, כל דיבור על זהות פלסטינית או זהות ערבית רחבה נתפס כבדלנות. למה אתם צריכים יותר מביטוח לאומי וביטוח בריאות? מה מציק לכם הערבים בישראל? מה אתה צריך את דמשק וקהיר וביירות? חיפה היה בה... מסילת הברזל שחיברה בין דמשק ועד קהיר. חיפה הייתה מחוברת אל העולם. היא לא הייתה מנותקת. עכשיו, ביירות, בתודעה הישראלית היום, זה נסראללה, זה חיזבאללה. זה לבנון. דמשק זה בשאר אל-אסד. אבל המרחב שאני רוצה לחיות בתוכו הוא הרבה מעבר לפוליטיקה. אני לא מחפש את נסראללה ובשאר בזהות המרחבית שלי, התרבותית. אני מחפש את ההוצאות לאור בביירות, את חיי הלילה, את הקולנוע, את התיאטרון המרתק שעושים שם. זה מאוד חסר לי. אתה היית יכול לעלות על הרכבת במרכז העיר בחיפה, ותוך שעתיים אתה כבר בביירות, או להפך. אז לכן החיבור הזה הוא היה חיבור לא רק תחבורתי, אלא גם כן כלכלי, תרבותי, השכלה, הכל ביחד. וכל זה נקטע. כך יהודי מתל אביב, הוא לא יכול להתקיים בלי המרחב התרבותי, היהודי העברי שלו. אתה הורג את הבן אדם. אתה ממש שוחט אותו, איך הוא יתקיים? בתוך איזה מרחב בדיוק. ובגלל שתל אביב איננה המרחב הטבעי שלי, אף פעם לא הייתה ואף פעם לא תהיה, גם בגלל השפה, וגם בגלל הניכור, וגם בגלל העוינות, אני צריך לחפש עיר אחרת. אני צריך מרכז תרבותי אחר. וזה מה שהנכבה עשתה לי. השאירה אותי בלי מרכז תרבותי, בלי סמכות, בלי תקווה, בלי חלומות, בלי יכולת להגדיר את עצמי מחדש בתוך השפה והתרבות שלי. והטראומה הזו נמשכת עד היום. This was the house of Khalil al-Sakakini. He's really mainly known as an intellectual. He wrote a wonderful diary going back really early, shortly after the Balfour Declaration. So you have a very clear picture of life as it was in the 1920s in Palestine. סקקיני בעצם הוא חלוץ מודרני, אין כמותו בהיסטוריה הערבית הפלסטינית. הוא גם היה בביירות וגם היה בקהיר ובדמשק וראה איך מחנכים ילדים. וחזר לפלסטין והקים בירושלים את בית ספר הדוסטורי, אל-מדרסה הדוסטוריה.
לא היה ציונים, לא היו מבחנים. הוא עודד אינטראקציה ויחסים חברתיים בין המורים לתלמידים. זה היה אנטיתזה לכל מה שהיה ידוע אז על חינוך, ובעיניי עד היום גם לא תמצא מקומות נדירים מאוד שמיישמים את המודל הזה של במהותו זה, הוא רצה ליצור אדם שמשוקק לידע. הוא רצה לתת כלים לאנשים, להיות אנשים חכמים וחוקרים וביקורתיים. ואם אתה מדבר על 1904, כשהקים בית הספר, זה בהחלט מהפכה קונספטואלית חסרת תקדים. סוף המאה ה-19 ותחילת המאה ה-20 עד 33 המהפכה הגדולה, זו הייתה התקופה הכי תוססת בחיי העם הפלסטיני. עיתונאים, סופרים, מחזאים, תרבות, קולנוע, מסחר. הייתה שם מודרנה מפה עד הודעה חדשה, ואני חושב שהוא היה חלק מהנוף הזה. חליל ריסאס, הוא היה באמת מהצלמים הראשונים שהקדישו את החיים שלהם לתיעוד ההתנגדות הפלסטינית. אני ניסיתי לגלות את הארכיון שלו ובסוף גיליתי אותו בארכיון ההגנה וגם בארכיון צה"ל. הוא אמר לצערי הרב שכל החנות נבזזה, לא נשאר מהעבודה של אחיו שום דבר. נבזזה ב-48? ב-48. הסטודיו שלו התרוקן לגמרי, והדברים החשובים האלה יושבים היום בארכיון ההגנה במדינת ישראל. I think it was mentioned to me by a professor at the Hebrew University. When I visited the Hebrew University main campus, he told me, of course I know you, I know your family, I know you. And I have some of your books. I said, what? He said, yes, some of your books which were looted from your house and came to the Hebrew University. We have them here. And the books are there. Yes, and I saw the book with the dedication to Ustaz, the literary man of literature, Nasser Najashibi. And there are hundreds of such books, similar books, in the reverse label. What's the name of this particular book? The name? Yeah. Al-Makramiyat. Al-Makramiyat. And the name of the writer? Ahmed Qasim Juda. And it was one of the books that I really missed because I liked the author, I liked Bakram Abid, I liked...
לגנוב ספרים, לשדוד ספרים, זאת אומרת לעזאזל, עד כדי כך, זה מנובלות לשמה בעיניי. אתה צריך להיות מנובל בכמויות גדולות, כדי להיכנס לבית של אנשים ולשדוד את הספרייה שלו. זה לא ספרים שנשדדו, זה ספרים שנאספו, אחרי שבעלים לא נמצאו בשטח. כספרייה הם עשו עבודה טובה ואני מכבד אותה. ואנחנו עזרנו, يعني. ושמרו על הספרים, הספרים נמצאים עד היום. אילולי הייתה הספרייה הלאומית, הספרים היום היו בטח נעלמים בעולם הבא. באמת שידענו שזה יוחזר ביום מן הימים, זו הייתה הידיעה הברורה שלנו. ולא הסתרנו את זה, גם סטודנטים ערבים עבדו, לא הסתרנו את הדבר הזה. אם היו רוצים לנקס את זה, אז לא היו מספרים. הראיתי לך מסמכים שמצאתי? שמה? בין אם אנשי הספרייה אכן התכוונו להחזיר את הספרים לבעליהם או אילו זאת בדעתם, ובין אם לא, לאט לאט אין הבעלים האלה כבר אינם מופיעים בתכתובות הפנימיות ובדוקומנטים של הספרייה, ומה שתופס את מקום הבעלים זה רגשי בעלות שפחות ופחות מוטלים בספק, חמדנות, להיטות. Appropriation and confiscation of the spiritual assets of the Palestinians, in my mind, is not different from the appropriation of the land, the territory, the natural resources. Everything you want apart from one thing, the people themselves. Were well preserved, whether they were nicely categorized, whether they even contributed to the wealth of information about the history of the land. It was done in order to defeat the Palestinian narrative. It was part of the Orientalist production of knowledge that demonized the Arabs, demonized the Islam, totally threw the Palestinian into total oblivion. It tried to erase the Palestinian out of history. I'm not impressed by any care, if there was a care. I think it's a crime. כל הקולוניאליזם הזה של מערביים שבאים ולובשים דשדש ויושבים וכאילו כותבים על ערבים איך שמזנים חמורים ונשים יפות, זה איכסה בעיניי. אבל אתה רוצה מחקר שערבים יחקרו. למה מזרחנים? למה יוצאי יחדות צבא ולמה מסתערבים ולמה מזרחנים דוברי ערבית? למה התפיסה הזאת כאילו שהיהודי העיראקי ששולט בערבית הוא האיש האידיאלי לחקור תרבות ערבית? למה לא בין המקום שיחקור את הספרים האלה? There were two kind of wars in Palestine in 48. There was a real war, what I call the real war. Regular military units of the Arab states
entered on the borders of the future Jewish state and conducted a modern warfare with the Jewish army, sometimes very heroically from the Jewish point of view, because there really the balance was sometimes few against many, and the myth of a small David against a big Goliath maybe even is correct. But inside about 70 to 75% of Palestine, there was not one Arab regular military man. This was a civilian space invaded by the Jewish army, and the Jewish army did just one thing. It systematically dispossessed the people from their land, businesses, books, bank accounts, everything they had. We came to my house. They saw the tiles on the roof. It was made of red tiles. We got inside, ordered us to get up and take off the tiles. All that I knew, that these tiles are mine. I started to take off the... till I touched that tin, which contains the pictures. The guard came running. What's that? And he took my hand and looked there. He opened it, opened the door, found the pictures, found my picture. Is that you, Yanni? I started weeping. So he put the door again and put it and covered it again and took me away, looked to the house, said, is this your house? I didn't reply. So he knew. He asked me to sit down, not to work. Stay here. I continued weeping all. Sorry, all the time there. I don't know if the group the second day went to that place or not, because the second day I didn't go to work. I kept in the camp. When I kept in the camp, I lost 10 cigarettes, it means. You what? You lose 10 cigarettes when you don't work. You lose 10 cigarettes, and that's it. שלום. שלחתי אתמול בבוקר מייל בנוגע לראיון עם האפוטרופוס לנכסי נפקדים, לדוברות של האפוטרופוס. רגע, כן, כן, חכי שנייה. בוא נראה שוב, אני אראה מה עשו עם זה, ונדבר לך בזה. איך קורא לך? שמי טליה, טליה סלמון. לא החזירו לך תשובה? לא. מה היה השאילתה שהייתה אתמול על הפוטוטוס הנפקדים? ראית את זה? לא, ראיתי את זה, אבל אני טיבל בזה במה שם זה. תשאירי לי טלפון, רגע, חכי שנייה. תשאירי לי טלפון.
ב-48 מלבד 30,000 הספרים שנאספו בירושלים, אנשי אפוטרופוס לנכסי נפקדים אספו בין 40,000 ל-50,000 ספרים מיפו, חיפה, ירושלים ונצרת. מרבית הספרים היו ספרי לימוד. בין 48 ל-55, משרד החינוך שהיה מופקד על הספרים האלה, ניסה למכור את הספרים האלה מחדש לערבים, ערבים שנשארו. אנחנו יודעים את זה מחנה אבו חנה, שהשתתף באחת המחירות הפומביות האלה. אני מצאתי כמה ספרים שקניתי, אבל אחד מהם היה מעניין במיוחד. ספר אשר כתוב עליו שם מוחמד יוסף נג'ם מן מג'דל. محمد يوسف نجم هو بوغر المخلله بالعماديتي وهي بهوتات كوفه مرسي بي اونيفرسيتاه امريكايت ببيروت انا كنت اتسافر ونطيت اوتو لي جديد شلكخته الخصارت ومشام شلخ له بدوار صح ناخذ الكتب لها مش حريرت ليبريت البوكس حبيتها اسمع יש פה אחד בשם محمد نمر الخطيب وكان رايا يا له سفريه مخبده אבל הוא לא מספיק ידוע כמו נששי בסקקיני ופה אנחנו פונים לנכדים שלו זה הספרים של סבא שלכם איפה שאתם נמצאים עכשיו בגולה בפזורה בשטחים הכבושים זה אחד מהספרים של הסבא שלכם אני ראיתי את כל הטרגדיה הפלסטינית דרך הספרים האלו זה באמת אסון זה אסון, אנשים אהבו את הספרייה שלהם, את הספרים שלהם, עם הערות, את עורך כתב יד שלהם. מצאת משהו עם כתוב? אותו מוחמד נמר אל-חטיב, כנראה שהוא למד באל-אזהר או משהו. כנראה שהוא כתב לו... רשימת ספרים, לא? רשימת ספרים, כן. שעוסקים... באותו נושא? בנושא קרבת אדם. פשוט העתיק את השם של הספר פה וכתב בנוסף כתב כשף תם עם תאוריס זווי אל-ארחם אז כנראה שהוא עוסק בענייני ירושה משהו כזה רוויית קמביז פיל מיזן לקלם עבאס מחמוד אל-עקד חליל אל-סקקיני. אנחנו רואים בעצם שזה ספר מהספרייה של חליל אל-סקקיני. זה אחד הרומנים של אחמד שוקי, שנקראת רוויית קמביז. זה רומן שכתב על תקופה הפרעונית,
על סכסוכי כיסאות ומלכים בתקופה הפרעונית. וזה אחד הספרים של חליל אל-סקקיני. כל הקטלוג שלהם לספרים תחת AP, Abandoned Books, זה לא נכון. Abandoned Property, Absentee Property. כן, זה צריך להיות SP, Stolen Property, מספר 160. זה גם זה חוצפה. כאילו נטשו, מישהו הלך לטיול לקריטים והשאיר את הספרים שלו כדי שילכו לארכיון הלאומי. אני מרגיש קצת כעס. אני כועס על הגניבה הזו, ואני חושב שזה שלנו, זה צריך לחזור אלינו. עכשיו, גם הטיעון שלהם שזה, שמרנו על זה, ותודה רבה, באמת. נעשה לכם קפה, נודה לכם. תחזירו את הספרים לספריות. זאת אומרת, אני לא מבין איזה הומניזם תרבותי יכול לצמוח מזה שאתה לוקח ספרים גם באמתלה שאתה מציל אותם, ואחרי זה אתה מתעקש לשמור אותם, כשאתה יודע שהנכדים של הבעלים שלהם דורשים את זה. זה בעיניי, זה לא קשור להומניזם ולא לתרבות. זה פשוט מחיקת זהות והדחקה של כל מה שהיה כאן ב-48. I think this is important, what can still be done with the books. It's like what can still be done with many cultural assets that belong to the Palestinians and were not destroyed. I think, first of all, we need something which the Israeli government will never allow, and I know it at first hand because I suggested it to the mayor of Haifa, who threw me out of his office, is to have a museum of the Nakba in Israel. And I think in such a museum we should have the books, we should have the assets, and I think only then you can start using again the books also for other purposes. יכול להיות שהספרייה הלאומית, איפה שזה נמצא, ישמרו בעותק מסוים, צילום יפה, ואת המקור, כג'סטה, אם אנחנו מדברים על שלום ודו-קיום עתידי של שני העמים, ולא יש רק שתי מדינות, אלא שני העמים, להחזיר את הרכוש הזה כתרומה של מדינת ישראל החזקה למדינה הפלסטינית המתהווה. הייתי מוסר את זה לנג'אח או חלק לביר זה, תלוי ב... מחלקים אותם בין האוניברסיטאות ומפרסמים באינטרנט ובכל אמצעי התקשורת שהספרים האלו קיימים ואיפה אפשר למצוא אותם. כן. Symbolism, especially in this part of the world, will be a very important part of reconciliation. And symbolism will include something which will not be practical. Let's say, bringing the books back to the Palestinians, bringing the books from the Palestinians back to the library, it doesn't matter. You will need the rituals that show confidence and reconciliation, because it will show the Palestinians what that the Jewish people who live in this part of the world understand what they did. And the vast majority of them have no idea what they did and don't think that what they did, when they know, was wrong. Why not we simple people come together and say, this is our country, not our with the meaning of national, meaning people living on this ground. Let's make our future. I'm sure if we will together, we'll work together, we'll do something different.